קהל נכבד, כבוד נשיא מדינת ישראל, מר שמעון פרס. לא, לא, בלי חתימות עכשיו. זהו, חבר'ה, מספיק. בגיל 86 הנשיא שמעון פרס מתקבל בסוכתו כמו כוכב רוק. תודה לך. יותר מ-8,000 איש עמדו בתור כדי ללחוץ את ידו. זמן לתמונות לא נשאר. לא להצטלם, לחלוק. תודה רבה. סליחה, קצר. איך היה? ברוך השם, תודה לאלוהים. אלוהים ישמור אותו. החלום שלו התגשם. אלוהים ישמור כל עם ישראל וישמור אותו. ותהיה לו חיים טובים כל הזמן שלו. תיבה טובה, חג שמח. במשפט אחד, יברכך השם וישמרך, יאיר השם פניו אליך וישים אליך שלום. השנה הצוות של שמעון פרס הזמין לסוכה גם להקות זמר ומחול, ונועדו לספק בידור לגל המבקרים, אבל גם לאפשר לנשיא לנוח קצת מהעמידה הממושכת בסוכה. התוכנית לא צלחה ופרס פשוט החליף את לחיצות הידיים בריקודים. אפשר לקנות, או שעם שמח או שלא שמח, ובא היום עם שמח, מורחד, מלוכד. באמת הייתה אווירה בלתי רגילה. זה לא מעייף ללחוץ ידיים ל-6,000 איש? זה תענוג. פרס לא ניסה להסתיר את ההתרגשות מהמעמד בדיוק להפך. מי כמוהו יודע שאהבת הקהל היא לא דבר מובן מאליו. זהו, תודה רבה.